ליד הרשת, אבל ממש, ממש אותה רשת. שלום וצהריים טובים לאופרה במוביץ'. שלום, שלום. ליגת ממנט. נכון. מה זה ליגת ממנט? אז רגע, לפני שאתה ממשיך, קרן, קודם כל כיף לשמוע שיש כאלה שחוזרות חזרה לכדורעף, אבל במידה שהיא תחליט לפרוש מתישהו, אז יש לה גם ממנט בבן יהודה עכשיו. שמי, באמת, גם כמה קבוצות ליגת ממנט יש היום בארץ? בכל הארץ, תשמע, אנחנו עכשיו ברמת גן, רעננה וכפר סבא, ערים גדולות, יש כבר 70 קבוצות, אנחנו עושים עכשיו הדרכת מאמנים ל-70 מאמנים, אז תבין איפה עוד יש, יש בעמק חפר בעשרות יישובים שם. אבן יהודה עכשיו הקימו, יש להם כבר את הקבוצה הרביעית, שזה מקום קטן עכשיו. על כמה, קודם כל זה מיועד לשחקניות בלבד? זה לאימהות שרוצות לשחק. בעצם הליגה זה סטארט-אפ, כי ליגות יש בכדורסל, בכדוריד, בעוד כל מיני תחומים. ממנט זה מיוחד כי זה אימהות משחקות והילדים באים לעודד. ומה שעוד יותר מיוחד זה שאימהות מייצגות את בית הספר שהילד שלהם לומד שם. אז זה קבוצות בית ספריות. יפה, וזה החיבור הישיר לקהילה. כמה שחקניות משחקות היום ורשומות בארגון שלכם? תשמע, שחקניות שמשחקות היום יש למעלה מ-3,000, שמשחקות כדורשת. זה מדהים. זה מדהים. זה, אני חושבת שהספורט הנשי הכי גדול בארץ כיום. ויש שני ארגונים, יש את ליגת הכדורשת? כן. ויש כן. את ליגת ממנט. יש שריפות בין שני הארגונים? זה שני דברים שונים. אמרתי לך, יש ליגות בכדורסל, בכדוריד. מה שאצלנו קורה זה שהאימהות קודם כל מנהלות, הם הקימו והן מנהלות. ומה שהן עושות זה ליגה בתוך העיר, זה מרים את כל העיר, זה לפי בתי ספר. מנהלות בתי הספר באות לטקס פתיחה ולטקס סיום, וכל העיר מצטרפת. והאימהות האלה, טיילנו אותן לטובת הקהילה, אז אנחנו גם מאמצים פנימיית הלאומים עם ילדים קשי יום. ואתה עושה כל כך הרבה דברים, זה עם גם מסרים אחרים. אנחנו מהוות דוגמה אישית לילדים שלנו שבאים למגרשים. אצלנו בתקנון כתוב שאסור לשרוק בוז, למשל. כן, זה דברים שאנחנו מלמדים אותם להוד את הקבוצה שהם אוהבים ולא לשנוא את מישהו אחר. זה דברים שאנחנו, ושופט רשאי להפסיק משחק ולהשתיק, או הקבוצה שלהם תפסיד נקודה על זה. קהל מגיע למשחקים? תשמע, כשיש משחק בכפר סבא, אין מקום חנייה ברדיוס של כמעט קילומטר. אז מה המשחק הקרוב הכי מטורף שיש בליגת ממנט? יש לנו ב-12/5 את גמר גביע ממנט, שזה מטורף לגמרי בכפר סבא. יש לנו גם את ממנט ארצי ביולי, ואנחנו גם הנה בספורטיאדה. אז יאללה, אז בוא נסגור פגישה שבוע לפני גמר הגביע, וגם נעקוב אחרי גמר הליגה שלכם. אופרה במוביץ', תמשיכו לפרוח, זה הכי חשוב. תודה רבה. זהו.